רבותיי, ערב שבת קודש פרשת בחוקותיי. יודעים שכשהאדמו"ר הזקן מחב"ד הוא נכלא, כן, שמו אותו בבית כלא, אז מעשה אירע פעם אחת שבא איזה חייל, לקח חרב ושם לו ללב. והתחיל לאיים עליו בכל מיני דברים. אז האדמו"ר הזקן השיב לו, דע לך, אתה לא מפחיד אותי. למה לא? השיב לו אמר האדמו"ר הזקן, תראה, מי שיש לו רק עולם אחד והרבה אלים, הוא מפחד מחרב. אבל מי שיש לו אל אחד ושני עולמות, הוא לא מפחד מחרב. זו הייתה התשובה של האדמו"ר הזקן. במילים אחרות, מה הוא טען האדמו"ר הזקן? יש עולם הבא, אני לא מפחד למות. לא מפחד למות, יש עולם הבא. איך פותח המסעט ישרים בין הספר שלו? מה הוא כותב בהקדמה? לידע את האדם. לידע את האדם. לידע את האדם, אבל מה הוא מיידע? מה ההקדמה שלו? מה אומר המסעט ישרים בהקדמה? רבותי, המסעט ישרים? ההקדמה, לא באתי להזכיר וכולי, כן, אבל לא הוא טוב. חובת האדם בעולמו, נכון? ומה הוא מסביר בחובת האדם בעולמו? מהו הייעוד? להתענג בעולם הבא. אומר לך, מסעט ישרים, דע לך, המטרה העליונה, השכר העליון, הייעוד הגבוה, מהו? עולם הבא. כן? אז האדמו"ר הזקן למד טוב טוב את המסעט ישרים. באים ומאיימים עליו, מה הוא אומר? מה, אתה מפחיד אותי? יש עולם הבא. יש עולם הבא. לא מפחיד אותי. בסדר? ברור? יש עולם הבא. אז אין לנו מה לפחד מהמוות בכלל, כי יש עולם הבא. הבעיה היא, רבותיי, הבעיה היא, וזו בעיה לא פשוטה, הבעיה היא שעולם הבא לא מוזכר בתורה. זאת אומרת, אנחנו המסעט ישרים, כן? ובאופן כללי מדברים הרבה בעולם הבא, השכר בעולם הבא וכו'. אבל העולם הבא לא מוזכר בתורה. למען ארגונים אחר. עולם שכולו... זה דרשה נחמדה וטובה וחשובה ואמיתית. אבל, פשטות, כן? זה לא הפשט. אלא הכוונה, אתה רוצה מה הפשט של הפסוק? למען ארגונים לכם ממניכם על האדמה, שנשבע שלא רוצה לעשות לכם. ככה תתקיימו הרבה זמן על הקרקע הזאת, לא תגלו, כן? ולא תתייסרו על אדמתכם, אלא תרשו את אדמתכם לדורי דורות. זה הפשט. מישהו יודע איפה מוזכר עליו בתורה? איפה? ברש"י. לא, זה דברים, לא זה איפה כתוב, זה בגמרא, כמה מקומות. אבל בתורה, איפה מוזכר עליו בתורה? רבותיי, בתורה לא מוזכר עליו הבא. יכולה פחות, בצורה מפורשת, כן? רמזים יש. חז"ל עוסקים הרבה ברמזים, אבל אין בתורה עולם הבא בצורה מפורשת. מה יש במקום זאת? מצוות. יש הרבה דיבורים על עולם הזה. פלוס, כן, על שכר גשמי בעולם הזה. מה אומרת התורה אצלנו פה? אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו, ועשיתם אותם, ונתתי לכם עולם שכולו טוב, ותאכלו בסעודת אורו של לוויתן, והמלאכים ירקדו בשבילכם. לא כתוב. ונתתי גשמכם בעיתם, ונתנה הארץ יבולה, ואת השדה ייתן פריו, וכו'. על זה מדברת התורה. אנחנו אומרים כל יום בקריאת שמע, מה אנחנו אומרים? ויהיה אם שמוע תשמעו במידותיי אשר נותנים לצוותכם היום,
לאהבה נתנו כמודו, נתתי, ונתתי מה? מה ונתתי? ביתר ארצכם בעיתו, יורו מהכל, וספת לגייך. נשמע מאוד ככה. זה לא מלהיב כמו עולם הבא, שולחן, ככה, צדיקים. למה? למה התורה לא מזכירה את העולם הבא? למה התורה לא מדברת על העולם הבא? אם זה כל כך חשוב, אם זה יסוד היסודות ועמוד האמונה, אז למה זה לא מוזכר? השאלה לא מפריעה לכם. לכן אם זה בשקט, אנחנו, מה זאת אומרת, יש עולם הבא וזו, מה זה משנה איפה זה כתוב? אתם צודקים, זה נכון, זה לא משנה לנו אם זה כתוב בתורה או שזה כתוב בחז"ל. אבל מה כן צריך לשנות לנו? למה זה לא כתוב בתורה? זאת אומרת, זה לא משנה לנו באמונה שבדבר, אבל זה משנה לנו, וזה צריך לשנות לנו בהשקפה על הדבר. זאת אומרת, אם התורה בחרה למסור את עניין העולם הבא לחכמים ולא לכתוב אותו בפירוש, כנראה שיש לזה סיבה. מה הסיבה? מה התכוון ריבונו של העולם כשאת העולם אמר למשה, תשמע, עד כאן דברי התורה, עכשיו בוא אני אגיד לך סוד. תעביר אותו עליו, תגיד אותו בפה, אבל שלא יהיה כתוב. מה זה כאילו... זה כמו אותיות הקטנות שבחוזה, אף אחד לא יודע אותם. מה העניין? כן. אפשר לומר שיהיו אנשים שידלגו על עולם הזה. אם המטרה היא, השאיפה היא רק להגיע לעולם הבא. בסדר, אז לא אכפת לעולם הזה איך שנראה, מה יעשה. אז רבי עודד טוען, הוא אומר, תשמע, מה יהיה... סליחה, לא... אהוד, כן. מה יהיה אם יהיה כתוב עולם הבא, עולם הבא, עולם הבא? יהיה לך כל מיני תופעות שאנחנו יכולים לראות לפעמים, כן, אצל אויבינו, כן? שאנשים אומרים, תשמע, אם כבר העיקר זה עולם הבא, ושם מתענגים, כן? אז אם כבר נגיע, רוצים כרטיס כניסה מהר. למה לחכות פה? למה לבזבז זמן פה? אז התורה לא מראה את העולם הבא, ואז כאילו הכוונה היא מה? אז מה זה משנה שלא מזכירים? שהעיקר פה. אז המטרה היא בעצם להגיד, תשמע, העיקר זה כאילו התורה מתעלמת מהעולם הבא, לתת לנו מבחינת ההשקפה, איזושהי השקפה שהעיקר מה זה? העולם הזה. לעשות את המצוות, גם בלי השכר. לעשות את המצוות, אבל השכר, אני אגיד לכם מה קצת לקושי בדבר. בסופו של דבר התורה כן מדברת לכאורה על שכר. השכר בעולם הזה. אבל כל השכר הזה הוא שכר כללי, הוא לא לבן פרטי. אז רגע, אתה אומר פה גישה, אז בואו קודם כל נראה קצת גישות בדבר הזה, יש הרבה גישות אצל הראשונים בדבר הזה וגם אצל האחרונים. ננסה לראות קצת, וננסה לראות אולי אצל חז"ל איזשהו רמז וגישה בדבר הזה. אז תראו, הוא אומר לנו, אבן עזרא, יש לכם את זה, יש כמה מוקדים בתורה שאיפה שנדברים על זה, אבל הראשונים מדברים או פה, או בפרשת קריאת שמע, על הפסוק, ונתתי ביתר ארצכם ויגדירו ומקוש. אומר לנו אבן עזרא בדברים, התורה ניתנה לכל, לא לאחד לבדו. ודבר העולם הבא לא יבינו אחד מיני אין. אומר אבן עזרא, מה הבעיה עם עולם הבא? לא מובן. זה לא מובן. כי עמוק הוא. ושכר העולם הבא תלוי בדבר הנשמה. והנה הוא חלק בעבודת הלב, ועבודה זו להתבונן במעשה השם. כי הם הסולם מאוד בו עם מעלת דעת השם, שהוא העיקר. כלומר, טענה ראשונה אומר לנו אבן עזרא. מה הטענה של אבן עזרא? תשמע, העולם הבא זה יותר מדי מסובך בשביל. מסובך, כן, זה מעורפל, זה לא ברור מה הולך שם. תראו, הרבנו בחי הולך באותו כיוון. לרוב מעולת העולם ההוא, הכוונה העולם הבא, לא הזכירה התורה בשום מקום עניינו מפורש. כי הוא נעלם ועמוק מהשגת היחידים בעוד שם מחומר. ואפילו הנביאים לא נתנבאו אליו. אז מה הטענה שלהם בעצם? מה הטענה? שזה דבר גבוה, לא להתעסק בזה. לא להתעסק. חז"ל לא עושים את זה, להתעסק בזה. העולם גשמי מדי. לא, אבל מה הבעיה? למה זה מוזכר בתורה? לא מוזכר בתורה, הוא מוזכר בחז"ל. כי אנחנו, קורצי חומר, לא מבינים בזה. יפה, אז כאילו, אז מה?
אז תגיד, יש עולם הבא. אבל אם יגידו לנו, אנחנו לא נוכל להשיג, לא נוכל לדעת מה זה, אז מה זה יעזור לי שאני יודע שיש דבר כזה? אז הנה, אבל היום אתה יודע שיש דבר כזה, חז"ל אמרו לך. בגלל חז"ל. נו, אז... התורה היא דרך חיים, איך לחיות, מה יקרה אחר כך, אולי עניין אחר. השכר יבוא אחר כך... כן, אבל זה לא מה שהם טוענים שמה יקרה אחר כך זה עניין אחר, זה לא שהם אומרים, תשמע, לא אכפת לנו. אומרים, אנחנו לא מבינים. אומרים זה רוחני מדי, אנחנו יותר מדי חומרים וזה רוחני מדי. לא, אז מה, ואנחנו לא מבינים. זאת אומרת, באופן כללי אני חושב שמה שהם רוצים לטעון פה זה להגיד, תשמע, אנחנו צריכים להיות אנשים אמיתיים, לפי מדרגתנו. בואו לא נדבר על מה שאנחנו לא מבינים. אז לא נדבר, התורה תדבר על דברים שאנחנו לא יכולים להבין אותם. אז אתה יודע איך זה ייראה? זה ייראה שכאילו התורה דורשת מאיתנו להאמין באבסורד. כלומר, אתה מאמין, למה ככה, כובע? בלי הבנה, בלי שאתה יודע על מה אתה מדבר. התורה לא רוצה את זה. התורה רוצה שנדע על מה אנחנו מדברים. ולכן התורה מדברת על דבר שאנחנו לא יכולים להבין. לא על דברים שלא יכולים להבין. אבל יש דברים אחרים בדורש שכני, פרה אדומה, חוק חקקתי. כן, זה חוק, ברור. זה חוק, אתה לא מבין מה זה עושה. אבל אתה מבין מה אתה אמור לעשות. עכשיו אני שואל אותך רבי דוד, מה עושים בעולם הבא? מה עושים בעולם הבא? מה זה העולם הבא? לפי מה שהם אומרים, צדיקים, יש גם עטורי בראשיהם. כן, אחי, אבל הצדיקים הם בלי גוף. אז מה זה עטרותיהם בראשיהם? ואיפה הראש אם אין גוף? ואיפה הם יושבים אם אין גוף לשבת? ומה הכוונה של סעודת הראש של לוויתן? כן? ומה זה נהנים מזיו השכינה? מה זה זיו השכינה? וכן הלאה. הרבה שאלות, זה מה שהוא כותב. אחד מני אלף, כן? לא מבין על מה, אתה יודע מה, חכן תפוחים קדישין עילאים, כן? זה כאילו, אתה זרקת מושגים, כן? נוסחאות כאלה, אבל אנחנו באמת מבינים על מה אנחנו מדברים? לא מבינים. אז למה להעריך בדברים לא מובנים? למה לדבר על דברים לא מובנים? מה זה לייצר בעצם? שימו לב. יש ערך לזה. מה? יש ערך לדברים הלא מובנים. ברור. יש ערך להשגתנו. ברור, יש דברים. הרי חז"ל אמרו לנו יש עולם הבא. אבל התורה בעצם רצתה פה איפשהו קודם כל לחנך אותנו למה? תראה, תבין, תעשה את הדברים הברורים לך, המובנים לך. כמובן חז"ל אומרים לנו, תשמע, יש דברים שמעבר להשגתנו. דע לך שיש גם מושג כזה, אבל התורה בחרה להדגיש איזה צד? את הצד שאני מבקשת ממך, אני בתור תורה מה? אני מדברת איתך בצורה מובנת. אתם יודעים, זה בניגוד גמור לדת אחרת. למשל, בנצרות, כן? יש כל מיני עקרונות כתובים שהם לא מובנים. ואומרים לך, תשמע, האמונה היא להאמין בדברים הלא מובנים, זה אמונה. אם זה לא מובן, אז בשביל זה צריך אמונה. אנחנו רואים פה, כן, לפי הראשונים גישה אחרת לחלוטין. אמונה זה צריך להיות מובן. נכון? יש דברים שמעבר להשגתנו, אבל כשהתורה מדברת איתנו, היא רוצה שאנחנו נבין מה שאנחנו אומרים. אבל אחד הטענות של הנצרות זה לומר שהתורה לא דיברה על העולם הבא. סימן שהיא לא שלמה. לכן בא אותו האיש וכתב עוד ספרים לדבר על העולם הבא. אבל בעצם מה אומרים הראשונים האלה? הפוך. התורה לא דיברה על העולם הבא כי היא רוצה לדבר איתנו בצורה מובנת. וזה ערך גדול בפני עצמו. אחר כך, חז"ל אומרים לנו, תשמע, דע לך, יש גם דברים שמעבר לזה, אנחנו לא מבינים אותם. הנה חינני, איך הרמב"ם כותב על כל הדברים האלה? עולם הבא, אתם תלמידים, איש לא ידע מהם עד שהם יהיו. כלומר, אומר לך הרמב"ם, תשמע, שמענו אצל חז"ל כל מיני מושגים, זה אמת, זה נכון, מאמינים שזה קיים. מה זה? לא ברור, לא מובן. זה הדברים גשמיים. מה? זה הדברים גשמיים. וזה הדברים הגשמיים שיקרו לעתיד לבוא, כן? לא, אז למה, אם התורה לא דבר, למה חז"ל כן מדברים? אז עכשיו זה בדיוק, חז"ל רצו להגיד לנו, דע לך, שזה נכון, זה אמת, שיש דברים שמעבר להשגתנו האנושית. וזה ודאי שיש דברים שמעבר להשגתנו האנושית.
אין לית על זה מאן דפליג. על השאלה האם זה השיח של התורה איתנו, או שהשיח של התורה איתנו הוא שיח מובן. זאת אומרת, אני אסביר. רב נכנס לשיעור גמרא י' הוא יכול להתחיל מקושט רבי שמעון שחור ולעשות בלבול ענק וגדול. עכשיו, אתה לא הבנת כלום בשיעור. ברור לך שמה שהוא אמר, יש בזה הרבה דברים אמיתיים, הרבה מאוד נכונים, אלא מה אתה לא מבין. לא הבנת, כן? עכשיו, זה אפשרות חינוכית אחת. כלומר, אני לא מדבר איתך בכלל, אתה לא, אומנם אתה בשיעור, אבל אני לא מדבר איתך. ויש אפשרות, ואז בעצם מה העבודה החינוכית? תבין, יש דברים שאתה לא מבין. ויש אפשרות אחרת. אני בא, ואני מדבר איתך ברמה שאתה נמצא. היום אתה בשיעור ב' ג' ד', ואני מעביר שיעור ברמה של ב' ג' ד'. האם זה אומר שאין רמה של שיעור י' ז'? יש גם רמה של שיעור י' ז', אבל זה לא, אתה לא נמצא שם, אז אני מדבר איתך ברמה שלך. עכשיו, מה העניין? העניין הוא שאני מחנך אותך למה? השיח שלי איתך הוא שיח שאנחנו מבינים על מה אנחנו מדברים. זה לא סותר את זה שיש דברים לא מובנים, אבל זה לא השיח, זה לא רמת הדיבור. אני לא מתייחס אליך כאילו אתה לא צד, ואני מדבר ואתה, טוב, לא משנה שאתה לא מבין. התורה רוצה לדבר איתנו בצורה מובנת, היא מדברת איתנו בשפה שאנחנו מבינים אותה. חז"ל אומרים לנו, דע לך, יש גם שיעורים אחרים. לא כולם לומדים את הכל. כן, יש גם שיעורים אחרים, יש גם דברים אחרים. אם התורה לא הייתה עושה, זה היה יכול להיות פתח לטעויות. בדיוק. וראינו צדוק, זה בדיוק הנקודה. עכשיו, חז"ל, ואם התורה הייתה מדברת איתנו רק בשיח הייתה מדברת איתנו בשיח של עולם הבא, אז מה אנחנו מבינים? אתה יודע מה, כל הגישה שלי לתורה זה גישה שמה? לא רק הכנה לעולם הבא, אלא אני לא מבין. זה מה שיש, אני לא מבין. כאילו, אני לא יכול באמת להתחבר לדבר הזה, לתהליך הזה. אני חושב שזה כוונת הראשונים הללו בדבר הזה. טוב, זה גישה ראשונה. גישה בעצם שאומרת, התורה מדברת איתנו בשפה מובנת לנו. גישה שנייה, שאנחנו יכולים לראות פה אצל הראשונים, זה גישת הרמב"ן, רבי יוסף אלבו. גם הרב קוק הולך בזה בצורה מאוד מאוד ככה חריפה, עוד מעט נראה. אומר הרמב"ן, כי השם לא יעשה ניסים תמיד, לתת מטר הארץ בכל עת יורו ומקוש, להוסיף בדגן בפירות ויצהר, ולהרבות כי המעשה בשדה לבהמה הוא שיעצור השם וייבשו, רק על מעשה רוב העם. אבל היחיד הוא בזכותו יחיה והוא בעוונו ימות. כלומר, הרמב"ן פה מה הוא מדגיש? מה הוא מדגיש הרמב"ן פה? רוב העם צריך להיות... כלומר, שימו לב, כשאנחנו מדברים על השכר שבתורה, זה שכר למי? כל אחד ואחד. לא, הפוך. השכר שבתורה הוא שכר כללי. הרי כשיורד גשם, כן, זה לא יורד דווקא על השדה של שמעון והשדה של ראובן, לא, הגשם אומר, לא, התחלתי ברוגז. למה? אתמול, אתה זוכר אמרת לשון הרע? אז הגשם עוצר. אלא לא. כשהגשם יורד, הוא יורד לכולם, כן? כשיש שרב, יש נגיד בצורת, זה בצורת לכלל האומה, כולל הצדיקים. זאת אומרת, יכול להיות מצב שבאמת יש אחד צדיק גדול, אבל מה לעשות? יש בצורת, אז גם הוא רעב כמו כולם. וכן הפוך. יכול להיות אחד מצב רשע גדול, אבל מה? כלל האומה איך מתנהגת? יפה. אז גם הוא נהנה. זה מה שקורה בעולם הזה. שימו לב, רבי יוסף אלבו מוסיף בספר העיקרים, היהודים הכוללים לכלל האומה לא ייתכן שיהיו נפשיים. כלומר, כשאתה מדבר על כלל האומה, זה לא ייעוד נפשי. למה? שאף אם תהיה האומה בכללה צדקת וראויה לחיי העולם הבא, אי אפשר שנאמר שהרשע אשר בא יזכה לחיי העולם הבא למען 50 הצדיקים אשר בקרבה. כלומר, לא ייתכן שלעתיד לבוא, כן, כלומר, יגיע הרשע לעולם הבא,
הוא יגיד, אני רוצה גן עדן. למה אתה רוצה בגן עדן? מה זאת אומרת? רוב העיר שלי קיבלו גן עדן, גם אני רוצה. מה יגידו לו? מה זה קשור? כן? כל אחד לפי השכר שלו. כי זה יהיה משפט מעוקל. שיהיה הרשע גמור רשע באומה, זוכה לעולם הבא. והיה כצדיק הרשע. ועל כן, הוא מבואר שיהודים הכוללים לאומה בכללה ראוי שיהיו גשמיים בהכרח. בעצם מה הם טוענים? התורה לא מזכירה עולם הבא, למה זה? כי התורה על מה היא מדברת? על הציבור. התורה לא מדברת לבן אדם פרטי. התורה מדברת לאומה ישראלית בתור אומה. הרב קוק, אתם יודעים, הוא הולך עם הכיוון הזה, הוא הולך עוד יותר רחוק. אומר הרב קוק, למה התורה מדברת בצורה ציבורית, כללית? כי בעצם מה המבט צריך להיות לנו? איזה מבט צריך להיות המבט שלנו? מבט כללי. לכן התורה מדברת אותנו במבט שהיא רוצה שאנחנו נסתכל על המציאות. המבט הזה, אם הוא מבט כללי, על כוחך הוא מדבר על מה? לא על היהודים לעולם הבא, אלא יהודים בעולם הזה. אבל עדיין קשה, לכאורה היה צריך להיות גם על הפרטים, להיות איזה פסוק כלשהו, איזה משהו. יש, בכל לבחור שלך, בכל מעודיך. אתה בתור אדם פרטי, דע לך שיש לפי השיטה הזאת. כן, אז תראה, אז כנראה שבעיקרון של השיטה הזאת, לכן אני אזכיר את הרב קוק מיד, בעצם התורה, כן, בתור תורה, היא לא רוצה שאנחנו נתעסק עם ההסתכלות הפרטית, הקטנה. היא רוצה שנסתכל על מה? על הטובה הציבורית. זה מה שהיא רוצה. שם היא רוצה שנשים את הכוחות שלנו, את הדגש שלנו. לכן את הטובה הפרטית היא לא מזכירה, הרב קוק הולך עוד יותר חזק. הוא אומר, למה חז"ל הדגישו את העולם הבא? הוא אומר, זה אחרי, כן, אחרי שגלינו מארצנו ונתפזרנו בין האומות, והרגע שהלאומי פחת, אז היה צורך לחזק גם את העבודה הפרטית. כי כשאתה נמצא עמוק עמוק בתוך הגלות, ועם ישראל מפוזר, תגיד לו, ונתתי גשמכם מעידם, ונתנה הארץ פריה. אז בואו חז"ל אמרו לנו, דלדו לכם, והדגישו, יש גם ערך לפרט בתור פרט. אבל התורה לא דיברה בשפה הזאת. כי באמת השפה של התורה היא שפה כללית. היא שפה כללית. באיזשהו מובן בעצם, לפי הרב קוק ההתעסקות בעולם הבא, זו התעסקות מאוד מאוד נמוכה. מה, זה מה שמעניין אותך? אתה צריך לדאוג לא לעולם הבא שלך, אלא למה? לציבוריות. ללאומיות. ובעצם, הנקודה היא, רבותיי, זה הסתכלות על כל ספר התורה. כי אילו התורה הייתה מדברת על העולם הבא, לפרט, בעצם התורה הייתה באמת דת. זאת אומרת, אני בא עכשיו לשכנע לעשות כך וכך וכך, אז אני אומר לך עכשיו, כל הרווחים הפרטיים שלך. זה בדיוק המובן של דת. כלומר, היחס של האדם לבוראו, במובן הכי פרטי אינטימי. אבל התורה היא לא ספר דת. התורה היא הדרכה, כן? לכלל העולם. איך כלל העולם צריך לעבוד. איך כלל העולם צריך להתקרב לקדוש ברוך הוא. לכן התורה מדברת לא בשפה פרטית, אלא בשפה ציבורית. אבל לפי הרמב"ן, כן. יש מציאות גם בעוני ורעב ושרב ולא יודע מלחמות, שאנשים שטוב להם בחיים, כמו הוא כותב פה, אבל היחיד הוא בזכותו, הוא גורם למות. כן. זאת אומרת, יכול להיות מצב ש... יכול להיות, תמיד יש השגחה פרטית על כל אחד ואחד מכם, זה יכול להיות, ברור. אבל התנאים הכלליים... זאת אומרת, זה על דרך הפרט. זה על דרך הפרט, אבל התורה לא מדברת על זה. התורה לא מדברת על זה. נתתי גשמכם מעידם, זהו, התורה לא אומרת, נתתי גשם לצדיק ולרשע לא. נתתי גשמכם. לפי מה? לפי המצב של מה? של הרוב. יתכן שיש רשע אחד. כל עם ישראל צדיקים, יש רשע אחד. אז מה? אז עכשיו לא מקבלים גשם? לא, מקבלים גשם. כל עם ישראל רשעים בשחד צדיק. אז מה? אז לא. אז נכון, יש לנו בתורה את הסיפור של נוח. כן? שכל העולם חרב, והקדוש ברוך הוא בסוף עושה, לוקח אחד ומציל אותו. גם בשביל כל העולם. מה? וזה גם בשביל כל העולם.
אבל בסופו של דבר המבט, הדיבור, השיח הוא שיח של ציבור. שיח ציבורי. פה אנחנו רואים באמת, זה חשוב לשים לב לזה, כשאנחנו קוראים את התורה, התורה לא מדברת אלינו באופן אינדיבידואלי, אלא באופן ציבורי. לא נביאים והתורה שבעל פה, אבל בתורה שבעל פה. ברור, לכן בתורה שבעל פה זה פן אחר. זה הפן היותר פרטי. ודרך אגב, מתי התפתחה הרבה תורה שבעל פה? מה? כשפסקה נבואה. כלומר, בדיוק כשהמובן הזה של הלאומיות הציבורית זה הלך ופחת, כן? אז התורה שבעל פה, שבעצם הדגישה יותר את הצד הפרטי של כל אחד ואחד, זה הדבר הזה, הוא התחזק. אני רוצה להבהיר את הדברים. זה לא שפתאום המציאו חכמים דברים, חס ושלום. הדברים היו תמיד אלה היו קיימים, אבל הדגשים, כמו שאנחנו רואים בעצם, יש דגשים של תורה שבכתב, יש דגשים של תורה שבעל פה. הדגש של תורה שבכתב, שזה בעצם דבר אלוקינו, כן, הוא הדגש הוא על הציבור. חכמים נתנו את הדגש גם על הצד הפרטי. הדברים לא סותרים, אבל העניין הוא הדגש, כן? ולכן, מי שקורא את התורה, הדגש שהוא מתמלא ממנו זה איזה גישה? הגישה ציבורית. מה שאנחנו רואים בהכן, נגיד שהוא צריך להתוודות, מישהו ימין. אז כדי שהוא קיבל עולם הבא, אז זה פירוש של תורה שבעל פה. כן, זה כבר... אז זה כתוב בנביאים, אז כן. איך מסדרים את זה? זאת אומרת שכבר שם רמוז את העניין כן, של עולם הבא. והייתה נפש אדוני צרוכה בצור החיים, כן? בוודאי יש רמזים, אבל התורה לא דיברה על זה, אנחנו... שיהיה ברור, כן? אין פה לא היסוס ולא חצי היסוס על מציאות עולם הבא. יש רמזים בתורה ובנביאים, וחז"ל אמרו, וזה מספיק לנו, כי מסורת של חז"ל זה 100%. אבל הנקודה היא למה התורה לא הדגישה את זה. כלומר, למה התורה לא דיברה על זה בהרחבה? זאת השאלה, כן? למה התורה נותנת מבט, מדגישה מבט אחר? זאת השאלה. כל מקרה פרטי, נגיד, כמו הבן של שלומית בדיווי שחייב מיתה בגלל שהוא קילל. זה בשביל הכלל? זה תמיד לימוד הכלל, זה לא בשביל... זה שהתורה מדברת גם על אנשים פרטיים, על אדם שעבר ספציפית איזושהי עבירה. וזה בא ללמד לדורות. מה? זה בא ללמד לדורות, כל מה שכתוב בתורה זה בא ללמד לדורות. בדיוק, וזה גם חוץ מזה שמה זה למען ישמעו ויראו, כן? אבל אתה מדבר על הגמול והשכר, כן? זה מדובר על עונשים, כן? אבל השכר שמדובר בתורה, מה הוא? איפה כתוב בעולם הבא, שכר, תקבל עולם הבא, תאכל מאורו של לוויתן. לא כתוב, נכון? עכשיו, יש איזה רמזים? כן, כתוב, אז ישיר משה. מה זה אז? זה עתיד לבוא. ברור, אין בעיה, יש רמזים ויש, הרמזים הם ברורים ומוכחים. אבל, אתה יודע, גם כשאני אומר דברים ברמז, אני יכול תמיד לשאול אותך, בסדר, הבנתי את הרמז, למה אתה לא מדבר ישירות? זאת השאלה שלנו. בסדר? אז, כן. כשאנחנו אומרים עולם הבא שלנו, הכוונה, עולם הבא, ביאת המשיח, תחילת המתים, או גם זה נכלל בגן עדן? תראה, עולם הבא, כשאני משתמש פה במושג של עולם הבא, אני מתכוון לעולם הנשמות שמקביל לעולם שלנו. כן? לא תחילת המתים. בסדר? אחר כך עוד מעט נדבר על תחילת המתים, אבל זה העולם הזה. כן. זה שהתורה מדברת לכלל ולא לחדמה, אז לכן התורה, ברמת הכלל, אין דבר כזה עולם הבא. עולם הבא זה נוגע לכל אחד ואחד. האישית. כן? כי זה הנשמה. זה לא הגוף הלאומי. כן? לכן עולם הבא מדברת על כל אחד ואחד. התורה לא מדברת על זה, התורה מדברת על הציבור. הציבור זה כללים אחרים. כן? זהו. עכשיו רבותיי, אני רוצה להגיד לכם גישה שלישית. אני חושב שזו גישה מהפכנית של הכוזרית. גישה מהפכנית ממש, ונשתדל לראות אולי בחז"ל רמז לגישה הזו. הכוזרי, רבותיי, הכוזרי, רבותיי, החבר עונה למלך הכוזרי על השאלה בדיוק למה באמת התורה לא מדברת יותר מדי על עולם הבא. אמר החבר, לא כן,
ייעודנו הם כי נדבק בעניין האלוהי על ידי הנבואה וכל הקרוב לה, וכי יתחבר העניין האלוהי בינו באותות גדולות, במראות כבוד ובנפלאות, ולכן לא נאמר בתורה אם תעשו ככל המזות הזאת, אביאכם אחרי מותכם אל גינות ואל מקום תענוגות. כי אם, וייתם לי סגולה, ואני אהיה לכם לאלוהים ואנהיגכם, ואנשים מכם יהיו עומדים לפניי ועולים השמיימה, כאותם שהיו מתהלכים בחייהם בין המלאכים, והמלאכים יקראו לכל אחד מהם בן אדם, להבדיל בינו לבינה. ואף מלאכה יהיו מתהלכים בקרבכם בארץ, ותראו אותם בבואם, בודדים ובמחנות, לשמור עליכם ולהילחם לכם. ותאריכו ימים על הארץ שבסיוע הגעתם במדרגה הזאת, היא אדמת הקודש. ויהיו הסבה בארץ הזאת ורעבה, טובתה ורעתה, תלויים בעניין האלוהי לפי מעשיכם. ויהיה מנהג העולם נוהג בכל העולם כולו, אך לא בכם. כי כל עוד שכינתי שורה בקרבכם, תראו סובה בארצכם, וגשמכם יבואו כסדרה, לא יכחשו זמניהם, ותקברו במתי מספר על אויביכם. ובזה תדעו כי עניינכם נוהג לא לפי חוק הטבע, כי אם לפי רצוני. בעבורכם על דבריי תראו רעב, בצורת, נגב וחיה רעה. גם בימים אשר כל העולם כולו שרוי בשלווה. אז תדעו כי עניינכם מונהגים על ידי דבר העומד למעלה מן החוק הטבעי. וכל זה נתקיים. כל היהודים הכלולים דורותינו באו. אין לחוש איפה פן לא יוסיפו להתקיים. לעומת זה, כל יהודי הדתות האחרות יכללם שורש אחד, והוא התקווה להיות קרוב לאלוהיו ולמלאכיו. ומי שהגיע למדרגה זו לא ירא מוות. לא כן תורתנו, היא מוכיחה היא עומדה במראה עיניים. עכשיו, קודם כל, משפט האחרון, אתם רואים עד כמה הוא חריף, כן? אומר הכוזרי, תשמע, להתקרב לקדוש ברוך הוא, להיות נחמד, לראות סביב השכינה, זה טוב לדתות האחרות. לנו זה לא התורה שלנו. כן? כלומר, הוא שולל בכלל, כן, את כל ההתעסקות עימה, והעולם הבא במובן של ליהנות מסביב השכינה. עכשיו, מה אומר הכוזרי? למה התורה לא מדברת על העולם הבא בעצם? למה התורה מדברת כל כך על השכר הגשמי בעולם הזה? דבר שאי אפשר להוכיח אותו. אומר, זה דבר שאפשר להוכיח אותו, זה נכון. זה דבר שאפשר להוכיח אותו, גם המהר"ל פה הבאתי לכם, המהר"ל אומר, אתה יודע, התורה מדברת על דברים שאפשר להוכיח. עולם הבא, 70 בתולות, כל מיני דברים כאלה, לך תוכיח, כן? אבל עולם הזה אפשר להוכיח. אז התורה מדברת עם הוכחות. יפה. אבל הכוזרי מוסיף פה משהו מאוד מאוד יסודי. מה הכוזרי מוסיף על ההבנה הזאת? זה לא רק שאפשר להוכיח, יש פה משהו מאוד מאוד יסודי. מה? חוקי הטבע, נכון. מה מסביר פה בחוקי הטבע? אם אני שואל אתכם, רבותיי, שהוא משרה שכינתו בחוקי הטבע, דווקא לנו. כן, ואז מה? וזה הייחודיות. כן, אז מה? זה נכון. רבותיי, אני רוצה שתשימו לב משהו בפרשה שלנו. יש באמת פה משהו מדהים בפרשה. יש בפרשה שתי אופציות, נכון? מה הם שתי האופציות? אם בחוקותיי תלכו, אז מה יהיה? ונתתי גשמכם בעיתם. מה הכוונה בעיתם? בזמן, ככה אתה אומר. אז מה זה בעיתם? מה זה בזמן? גשמי ברכה. מתי שצריך. מתי זה מתי שצריך? אז תגיד, אז זה גשם. מה זה בעיתם? זה ברור יש זמן שהגשם הוא כללה. יש זמן שהגשם הוא כללה. טוב, יפה. אתם יודעים, חז"ל לא מבינים את זה ככה. אתם יודעים מה מסבירים חז"ל? יש לכם פה במדרש, תסתכלו במדרש. הוא אומר, נתתי גשמכם בעיתם, תסתכלו באות י' דבר אחר, ונתתי גשמכם בעיתם, מה זה? בלילות. בימי הורדוס המלך היו גשמים יורדים בלילות, בשחרית, בלילות. בשחרית נשבה הרוח, נתפזרו העבים, זרחה השמיים, נגבה הארץ, והיו פועלים יוצאים ועוסקים במלאכתם, ויודעים שרצון אביהם שבשמיים מעשה.
מה הכוונה? בתקופת הרדוף מה עשו רבותיי? שלא יפריע להם לעבודה. מה עשו? בנו בית המקדש, נכון? עכשיו, בנו בית המקדש, הם רצו לעבוד. מה קורה? בלילה ירד, כל הלילה ירד גשם, הגיע הבוקר, רוח מנשבת, מייבשים, מגיעים לעבודה, הכל נקי. זה נקרא, אומרים לנו חז"ל, בעיתם. זה הכוונה בעיתם, כלומר, כשזה לא מפריע לשום דבר. עכשיו שימו לב, זה גשמים רגילים? זה גשמים רגילים, אבל מה? אבל זה ממש בכלל לא רגיל שזה עובד ככה, כן? שזה עובד, כן? כאילו הגשם הוא עובד לפי השעון, כן? לפי הוא רואה, עוד חצי שעה נץ, זהו, מפסיקים עכשיו, כולם לחזור הביתה, ועכשיו הרוח בבקשה תורך, תייבש את הקרקע שהחבר'ה יגיעו לנץ בצורה נעימה, שלא יהיה להם בוצק ברגליים. שימו לב, מה עוד ייאוש כתוב? ורדפו מכם 500, ו100 מכם רבבה ירדופו. מה זה? זה הצלחה. זה הצלחה רבותיי? זה נשמע קצת ניסי כזה. או, שימו לב, האמת היא שזה בכלל לא הצלחה. יש לנו בעצם אופציה אחת, אם בחוקותיי תלכו, ואז מה קורה? אתם מתנהגים בצורה מוזרה. אם זה בחוקותיי תלכו, זה בצורה מוזרה. אתם יודעים, אומרים חז"ל, תסתכלו עוד מדרש. גשמכם, עוד י"ד, ונתתי גשמכם בעיתם. לא גשמי כל הארצות. כלומר, הגשמים הם שלכם. רק לכם. יש פה כאילו... מה אני מקיים ונברכו ברק המשפחות האדמה ובזרעך, אלא שיהיה הסבה בארץ ישראל ורעה בכל הארצות. ויהיו כל הארצות באים לוקחים מכם פירות ומעשרים אתכם ומעשירים אתכם בכספים. כי עניין שנאמר וילקט יוסף את כל הכסף אותי בכלמך דודיך שוק כל הארצות ובעוד כסף ומביאים לארץ ישראל. שוב, מה המדרש מדגיש? שהגשמכם בעיתם זה לא, אין הכוונה שמה? שיהיה לכם גשם, המפלס הכנרת יעלה 3 סנטים. בסדר, המפלס הכנרת הוא בסדר. זה לא הכוונה. אלא גשמכם בעיתם מה הכוונה? בצורה כמעט ניסית. ואתם יוצאים למלחמה, תראו רבותיי, שימו לב. עם ישראל עבר בתקופה האחרונה כמה וכמה מלחמות. יש מלחמת ששת הימים, יש מלחמת השחרור, יש מלחמת יום הכיפורים. טוב, יש גם מלחמת לבנון השנייה, ויש מבצע עמוד ענן וכו'. כל הדברים האלה זה אותו דבר? כל המלחמות האלה זה אותו דבר? בסוף, בכל המלחמות ניצחנו. בסדר? מצוין. אז זו, בכל המלחמות זה אותו דבר, בגלל שניצחנו, שורה תחתונה ניצחנו. הכל אותו דבר? איזה מלחמה יוצאת דופן? מלחמת הניסים. לבנון השנייה. מה? לבנון השנייה יוצאת דופן. יצא לי עם הזנב בין הרגליים. טוב, זה בסדר. אז... ברור ששת הימים היא מלחמה שיוצאת דופן. היא מלחמה שיוצאת דופן, מלחמת שת הימים. למה? למה זה יוצא דופן? רמת הניסים שם. כי זה היה מציאות, כי זה לא הגיוני, כי זה כבר משהו שיוצא דופן מכל פרופורציה. זה יוצא מכל פרופורציה. יש לך מדינה אחת שמביסה, זה שאתה עושה מלחמה 30 יום, יש קרבות, יש זמן, זה דבר כאילו, טוב, זה טוב, אבל עדיין זה יכול להיות מובן. אבל שמדינה קטנה תנצח תוך 6 ימים כל השכנים, זה כבר דבר שהוא פלאי, הוא לא מובן. הוא לא ברור. עד כדי כך שהתרגלנו לחשוב שזה הכוח שלנו, ואחר כך באמת התברר שזה לא בדיוק עובד ככה. אז יש לנצח במלחמה, ויש ירדוף אחד 1,000, וזה בששת הימים. כן, ושניים יניסו רבבה. כלומר, יש מצב שזה לא אתם יוצאים לקרב ואתם לא צריכים, אלא אתם יוצאים לקרב ואתם עושים דברים מוזרים. שים את דבר השם. אתם עושים דברים מוזרים, אחד יוצא לקרב וניסלת. זה אם בחוקותיי תלכו. מה קורה אם בחוקותיי תימאסו?
לא, אז יהיה הדרך הרגילה. בלי התערבות שלו. זה לא מה שכתוב. שימו לב. אם ככה כתבתי משהו, מה קורה? ונתתי שמכם כברזל. רגע, זה טבעי ששמן כברזל? לא. בכל מדינה בעולם יש קצת גשם. מה זה שמכם כברזל? כלומר זה בצורת טוטלית. טוב, ומה? אחד, גם במלחמה מה קורה? ורדפו מכם, לא, הפסוקים, כן? שימו לב. תברחו ואין רזה. ונסו מנוסותכם רזה. ונתתי פני בכם וניגפתם לפנויכם ורדו בכם שונאיכם ונעשיתם ואין רודפיכם. ואין רודפיכם, כן? ובפרשת האזינו, כן? כתוב שגם אחד מהם רודף אותנו 1000, ואז הגויים אומרים, זה לא מובן מה קורה פה. אם לא, קיצורה מחרם. כלומר, שימו לב רבותיי. התורה מדברת בעצם איתנו על מה? על שני מצבים. אבל שני המצבים הם בעצם מה הם? מצבים קיצוניים. זה או קיצוני לטובה, או קיצוני לרעה. מה חסר? את האמצע? מה חסר האמצע? חסר המצב ההגיוני, מה זאת אומרת? חסר המצב הנורמלי, יש גשם, טוב, לא הרבה. יש מלחמה, טוב, לפעמים נוצרים, לפעמים לא נוצרים. אבל התורה מדברת איתנו כאילו... לא, אבל מזה אתה לומד על האמצע. מהמצבים הקיצוניים, אתה לומד על האמצע. אז הכוזרי לא לומד ככה. שים לב, מה אומר הכוזרי בעצם? אומר הכוזרי, וזה בעצם צריך לשים לב, אז זה בעצם עולה במדרשים, אומר הכוזרי, יש פה ביהודים שכתובים בתורה משהו מוזר. מוזר. אומרים לך, תשמע, אתה בעצם מחוץ למשחק הרגיל של הטבע. אתה מחוץ. אתה מתנהג או בצורה פלאית לטובה, או בצורה פלאית לרעה. יש לך, כלומר, מה העיקרון? תמיד תהיה במהדורת החדשות המרכזית העולמית. תמיד. או לרעה, או לטובה. אבל אין דבר כזה שאתה תהיה עוד אחד כזה בעולם אנונימי. שלא שמעו עליו. שלא שמעו עליו. כן, תראה. יש, מדגסקר. מתי פעם שעברה ששמעתם על מדגסקר? כן? מה? אני מצוין. בוא נגיד ככה, יותר סביר שבמדגסקר יודעים מה שקורה פה במדינה מאשר מה שאנחנו יודעים מה שקורה במדגסקר. כן, לולא הסרט מצויר שמן הסתם הוא לא משקף בכלום מה שיש שם במדינה. כן? אתה יודע מה? תגיד מדגסקר זה רציני, אבל תדע משהו אחר, רוסיה. רוסיה. מדינה ענקית. הודו. 800 מיליון אנשים. סין, 1.5 מיליארד אנשים. אתה יודע מה הולך שם בסין? מדי פעם יש לך חצי מילה בתקשורת, כן, טוב, הם עשו ככה, הם רבים עם השכן, כן? עכשיו, תגידו, זה רק אצלנו, אבל זה לא ככה. אני זוכר עוד בהיותי בחוץ לארץ, במהדורת החדשות, מדברים על הארץ. מדברים, לא פעם אחת, ולא פעמיים, הרבה מאוד פעמים מדברים על הארץ. כאילו, מי ששומע את החדשות, הוא יכול לחשוב שמדינת ישראל, זה חצי העולם. עכשיו, מה זה קורה? זה בדיוק מה שכתוב פה. עכשיו, שימו לב, זה גם לטובה, לא עלינו, זה גם לרעה. יש לך אסונות בעם ישראל שאתה לא מוצא אותם בשום מקום. עכשיו, כלומר, זה גם ברכה, כי אסון כזה, כשהוא קורה במדינה אחרת, אז פשוט אחר כך אין מדינה. כן? כלומר, האומה הזאת נכחדת. אנחנו מגיעים עד הקצה, ומה עושים? נשארים שם, לא טובים, כן? להפך, מתרוממים אחר. כן, אחר כך עולים, כן? אבל זה יצא שזה ברכה. אבל גם זה מציאות פלאית. כי כשבן אדם נופל, הוא נופל והוא מתרסק. עם ישראל נופל, מגיע עד הקצה, זה כאילו, בן אדם טובע בים, והוא נשאר למטה, ככה הוא... ממשיך. הוא ממשיך, הוא מפרפר כל הזמן.
זה דבר שהוא לא הגיוני. עכשיו, זה בעצם מה שאומרים הפסוקים. כי הפסוקים אומרים, זה או. האמצע, אומר הכוזרי, סליחה, אני אקרא לזה אותך, כן. לא, בסדר, אני רוצה להביא את המהלך שלך. אבל מהפסוקים, כאילו זה קופץ לי כל הזמן. ונתתי גשמכם בעיטה, זאת אומרת, לכאורה לפי הפירוש הזה, זה לא נראה מצב טבעי, שזה יורד בלילה, ויורד פה, אבל לעם ישראל זה מצב טבעי. כי הוא עם ניסי. זה תלוי בו, לעולם אולי לא, אבל לעם ישראל זה הגשם שלכם. אתם, תלוי בכם, שזה ירד בלילות, וזה ירד נכון, זה יוצא בצורה פלאית. במובן הזה אתה חקלאי, ואתה יודע שמהרגע שיורדים גשם, יש הרבה מאוד מים שהולכים לאיבוד. כן, זה לא כן, בסדר, אבל זה לא שזה עובד בדיוק על האיבוד, זה הולך לאיבוד בשביל החקלאי, בוא נגיד ככה, כן? זה טוב מאוד לאדמה וכל מיני מצבים אחרים, אבל לחקלאי, אומר, למה שזה לא ייפול כל כוכב יעקב, סתם תצאו זמן, שיפול רק על החלקה שלי, כן? זה בעצם מה שכתוב פה, כן? כלומר, כל הגשמים שבדרך כלל נופלים בכל מיני זמנים, וחלק מהם בעצם הם לא לתועלת, הם מפריעים, פה הכל נופל 100% לתועלת. זה דבר שהוא בדרך הטבע, אבל הוא פלאי, כלומר, כל מי שמסתכל על זה אומר, מה קורה פה? זה לא הגיוני. אומר הכוזרי, התורה, כשהיא מדברת על השכר, על מה היא מדברת? על מה היא מדברת? על זה היא מדברת. היא מדברת על היחס המיוחד של עם ישראל והקדוש ברוך הוא. האמת היא שהחידוש, השכר, זה לא ונתתי גשמכם, אלא החידוש הוא ונתתי גשמכם בעיטה, ונתתי שאתם תרדפו, ונתתי שאתם תקבלו גם לרעה. זה השכר. מה השכר? היחס המיוחד. זה השכר. הקרבת השם הזאת היא המיוחדת שיש לעם ישראל מהקדוש ברוך הוא, שעושה שהוא לא חי בצורה טבעית. זה השכר. מכורח הקשר שלו. מכורח הקשר שלו. עכשיו שימו לב, אם זה השכר, אז האמת היא שעולם הבא בכלל לא רחוק. עולם הבא בכלל לא רחוק. כי בעצם, אם אנחנו מבינים שזה השכר, אם אנחנו מבינים את גשמכם בעיטה, טוב, תגללו גשם, זאת אומרת, טוב, תשמע, מה שנקרא ביג דיל, כן? בגלל זה נעשה את המצוות, אז נקפיל מים מהים. נסתדר בלי. אומר הכוזרי לא הבנת בכלל מה הפרשה מדברת. הפרשה לא מדברת איתך שתקבל, יהיה לך כסף בכיס ויהיה טוב. זה לא הפרשה. הפרשה אומרת לך, דע לך, אני אתנהג איתך בצורה על-טבעית. אני אהיה איתך יד ביד. אם זה השכר שמדובר פה, אז התורה בעצם כבר דיברה בתורה על העולם הבא. כי כשהתורה מדברת ככה, מה היא אומרת בעצם? כבר בעולם הזה אתה יכול להיות בקשר מאוד מאוד מיוחד עם הקדוש ברוך הוא. אתה לא צריך לחכות לעולם הבא. ברור שבעולם הבא יש עוד ועוד דרגות, אבל בעולם הזה כבר, העולם הזה, מה שנקרא עולמך תראה בחייך. בעולם הזה אם תתבונן, תסתכל, תפתח חדשות, תראה מה קורה עם עם ישראל, אתה תבין, ריבונו של עולם, רגע, שנייה, אנחנו באמת מעין עולם הבא. אנחנו באמת בקשר מיוחד עם הבורא. ולכן, כשהתורה באה ומדברת על היהודים, לעתיד על היהודים, אומר הכוזרי, במקום לדבר על עולם הבא, שאתה לא יודע מה הולך, בוא, אני אגיד לך, תסתכל, תפתח עיניים, אתה תראה מה זה יחס מיוחד של הקדוש ברוך הוא לאדם. ואתה תבין את זה, השאלה של העולם הבא היא שאלה, מה שנקרא, היא תיפטר מעצמה. זה יהיה ברור לך שאלה של העולם הבא. כי אם בעולם הזה יש משהו שיוצא דופן מצד חוקי הטבע, אז עד כמה, אז ברור שהדבר הזה הוא ימשיך. כן. בעולם הבא גם במובן שכל רגע ורגע שבא אלינו, אל האדם, מתחדש, יש לנו שליטה עליו. אנחנו יכולים לרומם אותו, ולהביא אותו טוב ומשוכלל יותר, ומחובר יותר לריבונו של עולם. זה העולם הבא במציאות הזו. כן, לפי הכוזרי בעצם, שימו לב. העולם הזה בעולם הבא זה בעצם סוג של רצף אחד, כן? כי בעצם בעולם הזה אנחנו כבר חיים את הקשר המיוחד. זה לא שחיים בעולם הזה כאילו מאחורי מסך,
ופתאום, ואנחנו עכשיו טוב, מקבלים קצת ממתקים לבינתיים להשקיט את הרעב עד שנגיע לעולם הבא. ולעולם הבא, פתאום נקבל את כל השפע, את כל ההפתעות. לא, גם כבר בעולם הזה אנחנו חיים את הצדיקים נהנים מזיו השכינה. מה הקושי? שבעולם הבא הזה, אם אנחנו לא מתבוננים, אנחנו לא שמים לב. כי אנחנו, הדברים, היות והם מתנהלים בצורה איכשהו טבעית, אז אנחנו מרגישים. אנחנו חיים פה, מדינה, למה שלא נתקיים? בוא תיקח את כדור הארץ, כן? תשים את הגלובוס השניקה, תסתכל איפה מדינת ישראל, אז נחפש עם הזכוכית הגדלת נמצא, אחר כך תחפש מדינות ערב, כן? ואז תגיד לי איפה אתה לא מוצא אותם, ואז תשאל את עצמך, האם באמת זה כל כך נורמלי שאנחנו חיים במדינה הזאת? רק מה, ברוך השם, נולדנו כאן, אנחנו חיים כאן, ואנחנו מתייחסים לזה כאילו, זה מובן, זה הגיוני, אבל זה בכלל לא הגיוני, זה בכלל לא מובן. תוסיף על זה כן, לא יודע אם זה 0.5% או 0.1% בגלל האוכלוסייה העולמית, עושה רעש בכל העולם. אבל אז אתה תגיד, רגע, שנייה, יש פה משהו שלא הולך. עכשיו שימו לב, זה הכוזרי לשיטתו. שיטת הכוזרי באופן כללי, כן, שבעצם הגילוי שכינה הכי גדול בעולם, מה זה? ההיסטוריה האלוקית, ההיסטוריה של עם ישראל. כלומר, כשאתה מתבונן בהיסטוריה של עם ישראל, אתה לא יכול להישאר אדיש. אתה חייב להבין, יש פה משהו שלא מסתובב. נכון? היסטוריה היסטריה. כן, יש פה משהו לא מובן. אומר הכוזרי בעצם, כל ההיסטוריה הזאת, כל ההתנהלות הזאת, על זה התורה מדברת. כי התורה רוצה שבעצם, מה תשים לב? התורה אומרת לך, הגמול האמיתי שיש, בעולם הזה כמובן, זה הגמול של הקרבה. והגמול של העולם הבא, כשאתה מתייחס אליו ביחס הזה, אתה תראה שזה בעצם, זה לא כזה רחוק, וזה גם לא כזה מנותק בעצם המציאות של העולם הזה. כי מה שאנחנו מבינים מהעולם הבא, מה זה? זה בעצם, זה שעם ישראל בעצם, זה שהצדיק בעצם, הוא מתקרב לשכינה. והקרבה הזאת לשכינה, ההבנה הזאת של המהלכים, זה עונה. עד כאן, מה שאנחנו מבינים בגדול. בעצם הדבר הזה, איכשהו קיים בעולם הזה. כמובן, ברמה הרבה יותר קטנה, אבל הוא כבר קיים. זה לא שני ספרים מעולמות שונים, כן? אלא זה שני דברים מחוברים אחד לשני. עכשיו נסיים רק במילה אחת. המדרש אומר, במדרש עוד חטא, אומר, ונתתי גשמכם בעיתם, אומר, הגשם זה מתנה. הגשם זה מתנה. עכשיו, לכאורה זה לא מובן, מה זה הגשם זה מתנה? הגשם זה צורך קיומי בעולם. תענית. כן? 3 מפתחות רבי ירושלים. אז זה עוד דיון, אתה צודק, אז זה עוד דיון. אבל הגשם זה מתנה. אני מבין שהפשט הוא שהכוונה שהמדרש פה מדגיש את המילה ונתתי גשמכם. מה זה גשמכם? תגיד ונתתי גשם, כן? פתחתי לכם את אוצרי הטוב ואת השמיים, כן? מתה ארצכם, אבל מה זה גשמכם? למה הגשם הוא שלי? למה מסומן עליו, זה הגשם של פלוני? אלא יש פה מתנה. כלומר, יש פה משהו מאוד ייחודי. אתה רוצה שזה דווקא מדגיש את ה"ונתתי"? את ה"ונתתי", אתה אומר. אם זה מתנה. נכון. אז אני אגיד לכם, אתם צודקים לכאורה בהבנה בקריאה רהוטה של המדרש. אני יכול להגיד לכם שאני ישבתי שעות מרובות על המדרש הזה, להבין באמת מה הוא דורש. כי הבעיה היא, אם תסתכל פה בפסוקים, אתה תראה שמילה ונתתי מופיעה עשרות פעמים בפסוקים, על כל מיני דברים. וחז"ל לא אומרים עליהם ניתנו במתנה. אז כנראה שיש פה עוד משהו מעבר לה ונתתי. כן? אני מבין שמה שיש מעבר לה ונתתי, שהוא בעצם הוא מדגיש שיש פה משהו מיוחד, זה הגשמכם. אבל בעיתם. כן. גשם שלכם, שהוא בעיתם בזמן... כן, אבל אז מה המשמעות של הגשמכם, שוב? המשמעות הוא שהגשם הזה, שהוא מערכת טבעית אצלכם, לא, ככה. זה הגשם שלכם, אתם שולטים על השלטר לפי מה? לפי המעשה. וזה דווקא משתמע שזה כן טבעי. לעם ישראל, הגשם הזה בלילות הוא טבעי להם. זאת אומרת, זה קצת מקולקל או לא טבעי? זה הקושי, כן? זה הקושי.
שבעצם, שאף על פי שאם תתבונן, הכל, אתה תבין שיש פה משהו באמת התנהלות לא מובנת. עדיין יש מקום למי שלא רוצה לראות, לא לראות. זה הבחירה. כן, זה הבחירה. אבל מי שרוצה לראות, אז עולמך תראה בחייך. זו רבותיי, אני חושב שבעצם נסכם, ראינו, יש עוד הרבה גישות, אבל יש 3 גישות מרכזיות. גישה אחת, למה התורה לא דיברה על עולם הבא? כי התורה רוצה לדבר איתנו בשיח מובן. כן? בשיח מובן, שאנחנו באופן כללי, אנחנו נתרגל לדרוש הבנה. מהרגע שהתורה מדברת איתנו בצורה מובנת, היא גם בעצם מחנכת אותנו לדרוש הבנה על מה שאנחנו עושים. אם התורה הייתה מדברת בצורה לא מובנת, אז היינו יכולים גם אנחנו לדבר בצורה לא מובנת. ולהגיד לא חשוב אם אני לא מבין. אבל מהרגע שהתורה מדברת בצורה מובנת, היא בעצם מחנכת אותנו מה? לדרוש את ההבנה. זה דבר ראשון. דבר שני, התורה מדברת על עולם הבא, על השכר בעולם הזה, כי התורה רוצה לחנך אותנו למבט, שהמבט הציבורי הוא מבט מאוד מאוד יסודי. לכן התורה בעצם לא מתייחסת לפרט, אלא לכלל. לתת לנו איזושהי תפיסת עולם ציבורית. זו הגישה השנייה. גישה שלישית, התורה לא מדברת על העולם הבא, כי התורה בעצם כבר בעולם הזה יש לנו את הדבר הזה של העולם הבא. כי השכר שאנחנו רואים בעולם הזה, זה בעצם לא שכר במובן הגשמי רק. תקבל כסף, תקבל מזון. אלא זה שכר שהוא כל כולו מבטא איזשהו יחס מיוחד. כן? למה הדבר דומה? יש בעל קונה מתנה לאשתו. כן? לאישה מה שחשוב זה לא כמה עלתה המתנה. ולא, עכשיו יש לי מתנה, יש לי כסף, אני אוכל למכור את זה ולקנות דברים אחרים מה שאני רוצה. אלא, מה חשוב לאישה במתנה? היחס שהמתנה מבטאת. וזה בעצם מה שאומר לנו פה הכוזרים. כל הנושא הזה שנתתי גשמכם בעיטה, כן? מה שחשוב זה לא הגשם. מה שחשוב זה היחס שהקדוש ברוך הוא מבטא אלינו בכל המערכת הזאת. ואז בעצם, אם זה היחס, אנחנו מבינים בעצם שהעולם הזה והעולם הבא הם בעצם איזשהו רצף אחד, ולכן לא יצא לדבר יותר מדי על עולם הבא. אז יהי רצון שאנחנו בעצם נפנים את היסודות האלה, קודם כל לנסות להבין מה שאנחנו עושים, דבר שני, מבט ציבורי, דבר שלישי, להתבונן על מאורעות עם ישראל ולהבין את היחס המיוחד שהקדוש ברוך הוא. ברוך ה' לעולם, אמן.